קואוצ'ינג יו, פודקאסט להדרכת הורים, זוגיות ומה שביניהם. מוזמנים לבקר באתר שלנו ולעקוב אחרי תכנים נוספים ב-coachingyou.co.il. האזנה נעימה. ערב טוב אהרון, ערב טוב, נדב. מה שלומך בימים אלו? וואו, שאלה מורכבת בין התחושות הקשות ומה שעברנו בחודש הזה, לבין המקום של התקווה והאחדות והצמיחה מהמקום הקשה והנורא הזה. זה ככה כמו איזה רכבת הרים כזאת, רכבת הרים רגשית שכל הזמן זזה. וזה לא פשוט, אבל אתה יודע, אנחנו ממשיכים הלאה, עם ישראל הוא עם הנצח, ואנחנו ממשיכים, צריכים להמשיך, ואני חושב דווקא, אני לא יודע אם זה קשור לפודקאסט, אבל אני חושב שאחד הדברים שנפלו לי תובנה בזמן האחרון, הרבה פעמים אנחנו רוצים מאוד מאוד לעזור, מאוד להיות בחזית, וכאילו אנשי העורף נחשבים כאילו קצת, כאילו מה אנחנו עושים, הרבה פעמים יש לנו רגשות אשמה שאנחנו לא נמצאים בחזית או לא פועלים, ואחד הדברים שנפלו לי ככה קצת בזמן האחרון, זה המקום הזה שכאילו החיילים שלנו, והם רוצים שנחזור לשגרה, כשאנחנו בשגרה, כשאנחנו בכוח, שהולכים לעבודה, ומשתדלים ללכת לעבודה כמו שצריך, ולחזור לפעילות, מה שאנחנו היינו עושים, אפילו לחדר כושר, או לצאת לכל מיני מקומות שהיינו יוצאים, לחזור לפעילות עם הילדים, ללכת לכל... זה מה שהם היו רוצים. הם רוצים שאנחנו נחזור לשגרה, ואני חושב שכאילו המקום שלנו גם הוא להתחזק בזה, להתחזק בשגרה, לחזור למסלול, לחזור לאיפה שהיינו, כמובן אנחנו לא חוזרים אותו דבר, כל אחד עם הצלקות שלו ועם המקום שלו ואיך שהוא לקח את זה, אבל המקום של השגרה, אני חושב, זה נותן המון המון כוח גם בחזית, לכן צריך לחזק את המקום הזה של השגרה. אז כמו שציינת ככה בהקשר לדבריך, לחזרה לשגרה, אז בפרק הזה חשבנו לדבר, אני ואתה, על הנושא של טראומה ופחדים בקרב ילדים. כן, בכל זאת עברנו פה בחודש האחרון ועדיין עוברים מלחמה בארץ שלנו, וילדים ונוער סופגים את זה גם מבית וגם מבחוץ. כשאני אומר מבית, זה גם יכול להיות גם בתכנים שנחשפים אליהם. היום לא צריך להיות ממש בשטח המלחמה בשביל לראות מה קורה במלחמה, כן? הילדים היום חשופים לרשתות חברתיות ולמדיה, וממש צורכים את התוכן הזה, והתוכן הזה נשאר להם בתודעה, במיינד, וזה משפיע, זה עושה את האפקטים, ההורים בסוף חיים איתם בבית, ורואים את השינויים שקורים בילדים, וצריכים כלים להתמודד. אז בשביל זה הרמתי אותך ככה לזום חירום, אני קורא לזה. אני אספר רק למאזינים, למי שלא מכיר, שאתה אהרון מטפל, מוסמך, CBT, ותואר שני, פסיכותרפיסט גם, נכון? וגם יש עוד דברים יש, אבל נגיד את זה בהמשך. מדריך הורים ומטפל זוגי ומטפל גם בילדים ונוער, ויש לך המון המון כלים בארסנל שלך לתת, ונתחיל את הפרק. כן, נתחיל את הפרק. אני חושב כאילו נגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה, וכן אני רוצה להגיד איזשהו משהו נורא חשוב שאמרת, ולגעת בו על התכנים שרואים. היום יצא משרד החינוך איזשהו מסר להורים, שיש את התכנים שהחברי כנסת ראו, הזוועות האלה, שזה פתאום הופץ, אני לא יודע איך או מה, ומשרד החינוך ממש אמר שזה פוגע בבריאות הנפשית, משרד הבריאות אמר את זה. זה פוגע במקום הנפשי של הילד, ויכול לעשות לו דברים מאוד מאוד לא פשוטים לגבי העתיד, ולכן צריך להיזהר ולהימנע מזה. אוקיי.
כן, אוקיי, אז אנחנו ככה צריכים גם בזה להיזהר, והורים צריכים גם לקחת שליטה על המקום מה שהילדים שלהם רואים, והתכנים שהם נחשפים אליהם, ולדבר על זה גם בבית. אז תראה, אני רוצה כן רגע להגיד משהו ולהתחיל, להגיד רגע משהו שאנחנו מתחילים לחזור לשגרה, ואנחנו חווינו משהו, so called חווינו, שגרה, כן, שגרה בצל מלחמה, זה לא כן, באמת בדיוק, חזרה אנחנו לשגרה. מתחילים, נכון, שגרה בצל מלחמה, אתה צודק, תודה על הדיוק, זה שגרה בצל מלחמה, אנחנו מתחילים לחזור לאט לאט, ובמקביל יש את מה שקורה, ובמקביל עדיין לא הפסיקו האזעקות, ועדיין אנחנו צריכים להיות קרובים למקלטים, ועדיין 24 שעות יש חדשות כל הזמן, זאת ויש אומרת, 150,000 מפונים מצפון נכון, ומדרום, נכון, שחיים נכון, ויש בבתי מלון וחיים בכל מיני פתרונות נכון. זמניים. ועדיין שומעים על החטופים, ועדיין אנחנו, כמו שאתה אומר, זה נכון, מצד שני אנחנו לאט לאט מתחילים לחזור לשגרה, יש כאלה שחוזרים ללימודים, לעבודה, קצת, גנים, בתי ספר. נכון, קצת החזירו, הביטחון קצת יותר חזר לנו כעם, ואנחנו יותר מתחילים לצאת. והשגרה של הבית מתחילה לחזור להיות אותה שגרה, ויש דברים שהם קבועים שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, הופה, ויש דברים קבועים שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, כשקורה האזעקה, אז אנחנו יודעים, כשהאזעקה מופעלת, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים. כשהאזעקה, אנחנו יודעים לאיפה אנחנו רצים. Mhm. אוקיי? זה דרך אגב, אחד הדברים שנותנים מאוד ביטחון. אנחנו רוצים, בעצם, אתה אמרת לתת כלים, אבל אחד הדברים שעבדו לנו זה הוודאות והשליטה. ואחד הדברים שמונעים חרדה, או מונעים כביכול טראומה וכל המקום הזה, זה להחזיר רגע את השליטה, גם לנו כהורים, וגם להחזיר את השליטה לילד. אני חושב רגע, לפני שאנחנו קופצים לכלים, אולי נבין קודם מה זה בעצם טראומה. אז אנחנו נביא, בעצם טראומה היא סוג של הפרעה שכאילו שנובעת בהפרעת חרדה. אוקיי, כאילו היא ממשפחת חרדה בעצם, ובעצם טראומה זה כאילו בעצם איזשהו אירוע שאנחנו נחשפנו אליו, והוא היה אירוע טראומטי, אבל יש לו שתי עקרונות. העיקרון הראשון זה שאני ראיתי אותו, והעיקרון השני שיכול להיות שחוויתי אותו גם בגוף, אוקיי? שזה גם כאילו במקום הרגשי של הטראומה, וגם בגוף עצמו אני חוויתי את הטראומה, זאת אומרת, טראומה אוקיי? יכולה להתבטא, להיתפס, נקרא לזה, או במראה, שעושה איזשהו רישום בנפש, צריך את שני או... התנאים האלה, צריך את שני התנאים? צריך את שני התנאים זאת אומרת, האלה. ילד שנחשף לסרטונים ברשתות, זה לא משהו שפגע לו בגוף, אלא הוא רק כי זה ראה. משהו שיכול להכניס אותו, כן, אבל זה משהו שיכול להכניס אותו במיינד שלו, ובמחשבה שלו, זה יכול להכניס אותו לאיזשהו כאילו נורא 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 פחדים או מקום כזה, וכן זה יכול להכניס, תלוי גם את העבר של הילד, צריך גם כאילו גם להבין, שגם כאילו אנחנו מסתכלים גם על העבר ועל האופי של הילד, זו תמונה הרבה יותר רחבה, אבל בגדול, עכשיו בגדול גם הגוף שלנו יודע לצאת מזה, זאת אומרת, אז רגע, אם אני חוזר שנייה רגע למה זה בעצם טראומה, זה בעצם איזשהו אירוע שחווינו אותו גם בגוף וגם ברגש, שחווינו אותו נורא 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 חזק, והוא נורא השפיע עלינו. אוקיי, נגיד כמו סתם בן אדם שהיה במלחמה, או ראה מתים, או ראה עשה, כאילו משהו, דברים כאלה, אז לא אומרים שיש סתם פוסט-טראומה מלחמתית, כאילו שאנשים היו בתוך מלחמה, והם גם ראו קולות ושמעו קולות, ומצד שני גם חוו את זה על הבשר שלהם. אוקיי, אז כאילו זה שני המקרים האלה, ולכן קוראים לזה בפוסט-טראומה, או כל פוסט-טראומה בעצם התחילה, כל המחקר על זה בעצם התחיל ממלחמת וייטנאם, זה משם התחיל כל החקר הזה של הפוסט-טראומה והמחקרים שעשו על הדבר הזה, וכן חשוב לומר ש80% לא מפתחים פוסט-טראומה מכלל האוכלוסייה, מי שחווה, 80% שהיו באירוע טראומטי, כן, הם לא... לא חווים. הגוף והנפש שלנו יודעים לצאת מזה באופן טבעי, וזה תהליך, אוקיי? זה תהליך, וגם צריך להבין שזה קצת גם תהליך, זה תהליך גם, זה לא, יש תהליך של טראומה,
שיוצאים מטראומה, ויש תהליך של אבל. אז זה לא אותו דבר, כי התהליך אבל והתהליך לפעמים היום הם מתחברים קצת, אבל הם... מה זה תהליך אבל למי שלא... תהליך אבל זה בעצם אחרי שאנחנו חווים איזשהו אובדן, אובדן מאוד מאוד קרוב, אז אנחנו זה יכול להיות צריכים גם לעבור... אובדן של הביטחון שלנו. כן, אבל זה לא זה לא, זה תהליך אבל כאילו קצת אחר, אבל זה לא תהליך אבל, תהליך אבל זה כאילו עבד משהו שהוא מאוד קרוב אליי, כמו הורים, כמו קרובי משפחה, מאוד קרובים אליי, חבר. חבר קרוב או משפחה, אז אני עובר תהליך אבל. עכשיו כמובן גם פה זה מעגלים, אם זה בן, אם זה אבא, אם זה זה, אז המעגלים הרבה יותר קרובים, ותהליכי אבל הם אחרים, הם קצת יותר כאילו עמוקים, הם קצת התהליכי פרידה האלה, זה כמו אדוות כאלה. אז צריך קצת כאילו לעשות בזה קצת סדר בין תהליך אבל לתהליך טראומה, אז זה בעצם תהליך טראומה, תהליך טראומטי, הגוף יודע לצאת ממנו, הגוף יודע לעשות את שלו, אנחנו, בסופו של דבר, אנחנו בריאה אלוקית שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ונתן לנו גם את הכלים הטבעיים, והגוף יודע לצאת מזה בתהליך שלו, ולא לחוות, וגם יודע את ההדחקה וכל הדברים האלה וכו' וכו'. אני לא רוצה להיכנס לכל המושג הזה של טראומה, כי זה יכול להיות פודקאסט בפני עצמו להיכנס לטראומה, אבל צריך לדעת שטראומה ופוסט טראומה לא מתפתחת רגע רק אחרי חודש, אם עדיין קצת ממשיכים תסמינים שאנחנו רואים, אז של פלשבקים, של חזרתיות, של דברים כאלה, של חלומות על הדבר הזה, בצורה מאוד מאוד חזקה, אז צריך ללכת להבחן את זה, אוקיי? לא במיידי, צריך לתת את הזמן של זה. זה אוקיי. בגדול טראומה. אז ציינת ככה את הטראומה, ואני אשאל אותך, רון, איך אנחנו מזהים למעשה שהילד או קרוב בן משפחה שלנו, יכול להיות גם נער מתבגר, הוא נמצא בטראומה או בחרדה, מה הסימפטומים? אז אני רק אפריד בין חרדה רגע לטראומה, הוא אומר שזו אותו משפחה. אבל אנחנו בעצם, מה שאני רוצה כאילו לראות, מה שאנחנו רוצים רגע, הזיהוי זה שיש שינוי בדפוסים הנורמטיביים. אוקיי, קודם כל, אז אחד הדברים שאנחנו צריכים לזהות, זה כאילו בעצם יש שינויים בדפוסים הנורמטיביים שהם לא נרגעים, אוקיי? כלומר, בהתחלה, כשהיה את האזעקות והיה את כולנו נכנסנו ללחץ ולזה וזה, אחרי כמה, ואז כאילו לא ישנו בלילה, ואז כאילו גם כמעט כל הזמן היינו צמודים לחדשות, ויכול להיות שגם ילדים שהרטיבו, וילדים, נכנסנו לסטרס קצת, אוקיי? כל יום שעובר, אנחנו טיפה רואים שיפור. פתאום ישנים קצת יותר שעות, פתאום כן מצליחים, כבר פתאום פחות מרטיבים. אם יש את התהליך הזה, זה תהליך טבעי שגורם לאט לאט. בהתחלה לא יצאנו מהבית, אם פתאום אתה רואה שילד יוצא מהבית ומתחיל לשחק, והוא יודע מה לעשות כשיש אזעקה, והוא יודע איפה ללכת, זה תהליך טבעי בעצם שלנו, שהגוף עושה כדי לצאת מהמרחב הזה. אבל אם אנחנו רואים שדברים כאלה לא עוברים, אם עדיין הילד, אם הילד עדיין יש לו, הדברים הראשוניים שהיו לו, כמו, ציינת אמרנו, הרטבה במיטה. הרטבה במיטה, בדיוק, הרטבה במיטה, אמרנו שכאילו כשהוא לא יוצא מהחדר, או שהוא כאילו לא ישן טוב בלילה, כל הדברים האלה שהוא היה בצורה נורא נורא חזקה, עדיין ממשיכים, אז רגע צריך לשים פה רגע, ואנחנו לא רואים שיפור בזה בכלל, אנחנו רגע צריכים לשים רגע על זה איזשהו סימן שאלה, וזה צריך להדליק לנו נורה אדומה, זה, אוקיי? כי זה, זה יכול לאט לבוא לאט לידי, הולך... כן. זה יכול לבוא לידי ביטוי גם בנגיד שינויים בתיאבון, או קשיים בשינה, התפרצויות זעם, בכי, שינויים במצב רוח, לא יודע, קשיים של התנהגות בגן או בבית ספר. כן, זה יכול לבוא גם בדברים האלה, שזה איזשהו ביטוי שמה שקורה בפנים. כאילו ביטוי חיצוני לפחדים או לחוסר שליטה שקורה לילד בתוכו.
אוקיי? זה התהליך. עכשיו, כמובן, אם אנחנו לא רואים שיפור ולא רואים את זה בהדרגתיות, שזה הולך לאט-לאט ויורד ופוחת ההתנהגויות האלה, אז רגע צריך לשים סימן שאלה, ואולי ללכת להתייעץ עם איש מקצוע, רגע להסתכל רגע מה קורה איתו, רגע לבדוק את התהליכים הפנימיים שהוא עובר, ולראות איך אפשר לעזור לו. אוקיי, או אתם ההורים אפילו, תלכו לאיזשהו ייעוץ והכוונה, איך אתם ההורים יכולים לסייע לו. ואולי אוקיי. ניגע בנקודות היום של זה קצת. כן, בדיוק, אז לשם רציתי לחתור. באמת, איזה כלים אנחנו יכולים לתת ככה בפרק הזה להורים, שיכולים לתת איזשהו מתן טיפול ראשוני בקרב ילדים ונוער שמתמודדים עם הסימפטומים שציינו, שאנחנו רואים שיש איזושהי רגרסיה בהתנהגות, ילד שיכול פתאום לחזור למצוץ אצבע נגיד, ילד שהוא כבר עבר את הגיל, או הרטבה בלילה, או שינויים במצב רוח, אכילה, שינה, איזה כלים באמת אפשר לתת להורים, נקרא לזה העזרה הראשונה. אוקיי. אז תראה, אני אתן כלי ואתה תיתן כלי. ככה נעשה את זה, שגם אתה ככה, הבנתי שגם אתה יש לך כלים שדיברנו עליהם בהתחלה, כן, וכן חשוב שגם הכלים שלך יוצגו פה, וכי הם כלים נורא נורא חשובים. אז אני אגיד, אחד הדברים החשובים, אני כאן אתן כלים מתוך עולם ה-CBT, שזה טיפול קוגניטיבי התנהגותי, שמאוד עוזר במצבים האלה, שהטיפול הזה בעצם הוא עובד על הסמוך למודע ועל המודע, וזה כלים פרקטיים ומעשיים שאנחנו בעצם עובדים איתו. תראה, הדבר הראשון והחשוב זה שהילד לא ירגיש לבד. כלומר, אנחנו צריכים איזשהו כאילו מחויבות לילד שהוא יבין שהוא לא לבד בכל התהליך הזה, שאנחנו נמצאים פה איתו, ואנחנו אמפתיים וסימפטיים לכל מה שקורה איתו, מזה מצד אחד, אגב, זה אוקיי? גם אחד הסימפטומים של היצמדות, כן? היצמדות זה נכון, בעצם מצב שילד ממש צריך את ההורים, ובחזרה לשגרה זה קצת בעייתי, כי ההורה צריך לחזור לעבודה, והילד כאילו צריך את ההורה, אז מה עושים במצב הזה? נכון. אז תראה, אז עוד פעם, אז מה שאני אומר, אחד הדברים זה כאילו להבין שהילד, בעצם ההורה, הוא צריך קודם כל להסתכל על עצמו. אני כאן בהדרכת הורים שלי, אני לא ישר מתחיל עם הילד ועם הסימפטומים, אלא רגע, מה קורה לי כהורה. עכשיו, מה שינבא את התוצאות של הילד, את מה שהילד יחווה, זה ההתנהגות של ההורה. כי ההורה בעצם הוא ההשלכה, הוא המראה של הילד למה שקורה בחוץ. ולכן ככל שאנחנו ההורים נהיה במקום כמה שאפשר בשליטה. כמובן, בשליטה, אני סתם דוגמה, שאמא מספרת לי, אני כל היום מול המסך, מול הטלוויזיה, במורה חדשות, ואני כל היום בלחץ, אז זה מה והילד שהכוונה, רואה, הילד גם בסלון וגם חשוף לחדשות. נכון, והוא גם חשוף, ולא רק, הוא רואה את הדמות הכי דומיננטית שלו, שהיא כאילו, היא נמצאת שם, אז הוא אומר, קורה כאילו משהו נורא נורא נורא, וגם לה אין שליטה, אז כמובן שגם אין מי שיקח עליי שליטה, אז גם הוא יוצא משליטה. אוקיי? זה כאילו, ולכן אנחנו ההורים קודם כל, צריכים רגע לבוא ולעשות את הפעולות שלנו, שמרגיעות אותנו, את הפעולות שנותנות לנו כוח, המון משפחה, מי שיש לו משפחה, זה זמן טוב להגיע ולראות שאתם ביחד, ואתם לא לבד בכל המקום הזה. גם אתם כהורים, מאוד חשוב אתם כהורים לא להיות לבד, שיהיה לכם גם אתם מעטפת תמיכה מסוימת, כדי שאתם גם תוכלו לתת לילדים את המעטפת הזאת. ולכן שיש לכם מחויבות לעצמכם, שיש לכם משפחה חמה ותומכת, שאתם יוצרים לעצמכם, אפילו חברות, שאתם יודעות לחזק אחד את השנייה, יודעות שיש לך שם מישהו שהוא בשבילך, זה כבר משהו שמחזק. ליצור מעגלים כאלה, מעגלי כוח, ללכת למרחבי חיים, שהם עושים לנו טוב. מי שספורט, עושה ספורט, מי שהולכת לספא, או הולכים לא יודע, לשגרת החיים שלהם, כל אחד במקום הזה, שילך למרחבי חיים, לראות נטפליקס, לראות סדרה טובה שעושים לי טוב. כל המקומות האלה, איך אני אומר לאמהות המרוקאיות, תנקו את הבית.
מה? זה המקום הבטוח והרגיל, מה שנקרא. המקום הבטוח והרגיל, תנקו את הבית, זה יעשה טוב, תבשלו, להמשיך לתפקד בעצם. כן, תבשלו, תעשו אוכל, תעשו דברים, תגייסו גם את הילדים למקום הזה. אוקיי, וברגע שאתם תהיו בטוחים, והמרחבי חיים שלכם, עכשיו כמובן אי אפשר להיות ב100%, תמיד יהיה את המקום של החשש, ומה קורה, ואם יש ילדים, ויש הורים שיש להם ילדים שנמצאים בצבא, או בעל שנמצא עכשיו במילואים, זה לא פשוט לתפקד בצורה כזאת, יש חשש. והעצה שאני חושב שהיא הכי כרגע בימים האלה, זה לעבוד עם הקוגניציה. ה-CBT עובד עם הקוגניטיבי בהתחלה, להעביר את המצב מהרגש, כי אם אנחנו נשאבים, האם אנחנו עובדים עם הרגש, אנחנו נשאבים אליו והוא משתק אותנו. אז בימים צריך בעצם האלה, להעלות את הרגש לרמה לא הקוגניטיבית. להעלות את הרגש, לשים את הרגש, רגע, להגיד לו, אני רואה אותך, פחד, אני עכשיו כרגע, בוא נראה מה אני עושה עם הפחד הזה. אוקיי, אני מבשל בשביל, עכשיו אנחנו בונים איזשהו משהו, ומבשלים משהו לאבא שיחזור שהוא אוהב, ונשים לו את זה ככה וככה. אבא אוהב שיהיה ככה. אנחנו עושים משהו עם הפחד, אנחנו ממנפים את זה לעשייה, אבל אנחנו גם עובדים הרבה, חשוב לעבוד עם הראש, עם הקוגניציה שלנו. כלומר, לעשות פעולות מעשיות. עכשיו עושים סדר יום, גם כשאבא לא נמצא, עכשיו אנחנו נעשה סדר יום. מה קורה כשקמים בבוקר, מה אנחנו עושים, איפה אתה הולך לבית ספר, ואני לוקחת אותך לפה, ואתה חוזר מבית ספר, ואני נמצאת, ואם אני לא נמצאת, הסבא וסבתא נמצאים בבית. זה סדר יום, זה דבר מאוד מאוד חשוב לעשות, כי זה מחזיר את השליטה, מחזיר את החוסר ודאות, יודעים לאיפה אנחנו הולכים. גם להורים, דרך אגב, זה מחזיר את השליטה. אוקיי? כלומר, אנחנו מתחילים לעבוד עם הקוגניציה כמה שיותר בימים האלה, עם השכל, לנהל את האירוע, לנהל את המשבר, אוקיי? ככל שאנחנו נדע לנהל אותו בקוגניציה, יהיה לנו הרבה יותר קל. אנחנו נהיה יותר משימתיים, המשימתיות גורמת לנו לעבור מלהישאב למקום של הרגש, אלא לצאת לפעולות מסוימות. אוקיי, אז הילדים אוקיי. צריכים לדעת, אבא, התפקיד שלו היה לעשות, להוריד את הזבל, אז מעכשיו אבא לא פה, אז מעכשיו אתה מוריד את הזבל. אוקיי, עכשיו אני צריכה את העזרה עם הכביסה ועם זה, אז את היום עם הכביסה ועם הדבר הזה. אוקיי, אנחנו נותנים להם פעולות, אנחנו נותנים מעשים לעשות, והמעשים ותפקידים, לתת תפקידים לילדים. אנחנו ההורים צריכים רגע לשבת ולחשוב עם עצמנו איזה תפקיד מתאים לכל ילד שהוא רלוונטי אליו. אוקיי, ככל שאנחנו נמנף אותם בתפקידים, וניתן להם תפקידים ונעצים את הדבר הזה, המקום של החרדה, של הסטרס, של הטראומה, של כל מה שדיברנו בהתחלה, הוא מתפוגג. הוא מתפוגג כי אני יודע שעכשיו אין לי, אני צריך לעזור לאמא. אין לי עכשיו את הזמן הזה רגע לחשוב, ולכן זה מכניס אותו לשגרה. וזה דרך אגב חלק מהטבע, חלק ממה שהקדוש ברוך הוא טבע בנו. עכשיו, הרגש עוד ניגע בו. אנחנו לא מפחדים מהרגש, אנחנו לא אומרים, עכשיו אני מדחיק, מתעלם ממנו, או זה. כמובן שיהיה זמן ביום שגם אפשר לתת לו זמן, לצייר ציור שמה שאני מרגיש לילדים, זה לתת להם ציור, או שאני ההורה רגע, מה נשמע, מה שאתה אומר, איך אתם מרגישים. אוקיי, לא, אבל לא נותנים לזה נפח עכשיו. נותנים נפח יותר לקוגניציה. אוקיי? זה השלב הראשון, אני חושב. אז זה אני השלב מסכם הראשון. רק את, אמרת פה הרבה דברים טובים, להפוך את הילד לפרואקטיבי. נכון, אוקיי, זה השלב הראשון. השלב השני, נכון. אז זה להפוך את הילד ליצור שהוא בעצם, לא ליצור, למקום שהוא בעצם, יש לו עשייה מסוימת. הדבר השני אמרנו שזה גם סדר יום מאוד ברור, ותפקיד. ותפקיד לשים, סדר תפקיד יום, זה בעצם אחריות. נכון. עכשיו, גם לדעת, להכין, אני יודע, כשיש אזעקה, אני יודע מה עושים. אוקיי? אם יש נגיד ילד שבלילה יהיה קשה להעיר אותו, אז אנחנו נגיד לו, אתה תישן בממ"ד, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו ניצור לו ודאות. עכשיו, אני אומר, את כל הדברים האלה עושים את זה בשיח עם הילד. נורא חשוב לעשות איתם את השיח הזה. שגם הם יגידו, אני רוצה לעשות את התפקיד הזה והזה, אני רוצה לעשות את זה ואת זה.
ואז הם רתומים לעשייה, וזה הדבר החשוב. מדהים. אני רוצה לגעת בעוד נקודה שככה מסקרנת אותי, ואני מאמין שגם את המאזינים שלנו. מה קורה אם הילד הוא לא במצב שהוא יכול עכשיו להיות פרואקטיבי? זאת אומרת, יש לו קשיים בתיאבון, הוא לא ישן טוב, הוא לא אוכל טוב, הוא לא רוצה לפגוש אף אחד. הוא קצת אפאתי למצב, הוא נכנס למצב של אפתיות מסוימת כזאת, שזה גם דרך של התמודדות. כן, זה מה דרך של ההורה עושה התמודדות, במצב כזה? זה דרך של התמודדות, והיא דרך שכאילו קצת משמרת את הרגש. נכון. מה שאני מציע לעשות, זה עוד כלי מה-CBT, שנקרא, זה כלי התנהגותי הפעם. עכשיו נתנו כלי קוגנטיבי, עכשיו אנחנו נותנים כלי התנהגותי. לעשות, זה נקרא ב-CBT, המילה, זה נקרא לעשות ניטור. לשבת רגע עם הילד, עם דף ועט, ולהגיד רגע כמה נגיד, אתה אומר, הוא אפאתי, או הוא משהו ככה מאוד, ככה שהוא יש לו, נגיד הוא לא ישן בלילה. סתם דוגמה, קשה לו שינה בלילה, אוקיי? עוד פעם, זה שקשה עכשיו שינה בלילה במצב הזה, זה נורמטיבי, אוקיי? עכשיו, אם זה היה בהתחלה, ואנחנו רואים שזה הולך מתעורר ויורד, זה מחלומות בסדר, מפחידים, להתעורר מחלומות, עושה דבר, בסדר. עכשיו, זיעה קרה, אוקיי, אם אנחנו רואים דופק שזה, מהיר, אוקיי, אם אנחנו רואים שזה לא הולך ופוחת, אוקיי? אז אנחנו עושים איזושהי תוכנית עבודה איתו, אוקיי? אנחנו קודם כל רואים אם הוא רואה סרטונים, הוא לא רואה סרטונים. רגע, שואלים אותו, הוא לא רגע, צריך לראות, ההורים רואים לבד חדשות בבית. כן, אבל מה המחשבות שלו? מה המחשבות? הנה, אבל זה גם שאלה. האם כשאני רואה חדשות זה מפריע לך וזה מכניס אותך? אז בוא נצמצם רגע את הדבר הזה, אוקיי? זאת אומרת, כאילו רגע להבין. להיות עכשיו, בשיח עם הילד. כן, אבל בנושא. הדבר השני החשוב שבניטור הוא רגע להבין, אם אתה עכשיו לא ישן כל כך הרבה זמן, בוא נראה מה יעזור לך לישון קצת יותר. לא עכשיו כאילו תישן לילה שלם, אוקיי? בוא עכשיו תישן עוד שעה נוספת. מה יעזור לך? בוא נדבר רגע מה יכול לעזור לך. עכשיו, בוא נראה מה אתה עושה בשביל הדבר הזה. תעשה עשייה בשביל רגע השינה. בוא נעשה איזשהו טקס מסוים, נגיד, אצל משפחות דתיות, אז כאילו אחד הדברים זה לעשות קריאת שמע על המיטה בצורה מסוימת, או להקריא איזשהו סיפור מסוים, במשפחות אחרות איזשהו סיפור שכן יכול לעזור ולתת לך ביטחון. אתה צריך שאני קצת אשב לידך קצת יותר היום. לתת אבל זה לא מצריך רגע המון סבלנות גם של ההורים. גם המון סבלנות של ההורים, וגם רגע, עכשיו, מה ייתן להורים סבלנות? שהם יתחילו, ייתן להם קצת אופק, שהם יתחילו לראות שיש תהליך של תזוזה, שכאילו פתאום הוא אוכל קצת יותר, או דיברנו על בעיות שינה, שפתאום הוא קצת ישן יותר, אוקיי? שגם אם הוא קם בלילה, אנחנו רגע קמת, אתה הולך לשטוף פנים, אוקיי, מה קרה? עכשיו אתה חוזר כאילו לישון, זאת אומרת, נותנים לו פקודות עוד הפעם, המקום הוא צריך כאילו להביא אותו לעשייה, אוקיי? גם יש לך עכשיו מחשבה מסוימת שאתה פוחד, איזה מעשה יכול לעזור לך, איזו התנהגות שתעשה יכולה לעזור לך לצאת מזה, אוקיי? כל מיני דברים, נגיד אתה, היום לפעמים גם אפשר לחבק דובי, אולי הדובי יכול לעזור לך, אוקיי? הוא היה הולך לשתות כוס מים, בוא נדבר רגע, נעשה שיח על זה עם הילד, אבל נתחיל להוריד את זה בהדרגתיות, אוקיי? ועם הילד להבין מה זה הדרגתיות. זה בעצם הניטור. ב-CBT זה כלי מאוד מאוד רציני, שאנחנו עובדים איתו המון, וזה גם, הייתי תולה את הגרף שאני עושה על המקרר, והייתי כל יום מראה לו, הנה, אתה רואה, הנה, נעשה שינוי. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי בעצם הילד צריך, כדי לעשות את השינוי, צריך גם מוטיבציה, וגם צריך מסוגלות. כדי לבנות מסוגלות זה לבדוק את ההצלחות, לבנות הצלחות קטנות לילד בדבר הזה. ככל שנבנה הצלחות קוגניטיביות קטנות יותר, ונראה, הנה, פה הצלחת, פה ישנת יותר, הנה, פה אכלת קצת יותר, וואו, מצוין.
בוא נראה עכשיו איך אנחנו עושים את הצעד הבא ביחד. ואז זה גורם לבניית מסוגלות, וכשאנחנו בונים את המסוגלות, אז הילד כן יכול להתחיל לעשות את המגמת השינוי. לכן זה הולך גם בקוגניטיבי וגם בהתנהגותי, לעשות את זה בהדרגתיות ולהבין לאט לאט. עכשיו כמובן, צריך להתייעץ עם איש מקצוע על הדבר הזה, ואם זה בעיית ספציפית, שבעיית שינה שהיא התחילה, אז צריך גם לחשוב, כי בעיות שינה גם לא בטוח שצריך כאילו שהוא ישכב במיטה, אלא עד שהוא יהיה עייף, כי המיטה תהווה לו איזשהו כאילו מקום של בעיות שינה, שהוא לא ישן. אז אם הוא יכול, אם הוא בדרך כלל הולך לישון ב9, אפשר לקחת אותו לישון ב11, 12, שהוא כבר ממש הפוך מעייפות. זאת אומרת, אוקיי? ההורים לא להיות קצרים עם הנושא הזה של הזמן, אלא לתת לילד להתעייף ולהירדם אפילו על הספה, תוך כדי שרואים בדיוק. איתו איזשהו סרט או מקריאים לו סיפור. נכון, בדיוק. אם זה להירדם על הספה, זה גם בסדר. זאת אומרת, כאילו המקום, כי ברגע שאתה מכניס אותו למיטה, אז כביכול הבעיית שינה התחילה, כי אתה עכשיו לא מצליח להירדם בשינה. אז חלק מהעצות זה כאילו לא דווקא כאילו כאילו לישון במיטה עצמה, אבל עכשיו הכל זה שיח עם הילד. אוקיי? הכל זה שיח עם הילד, הכל זה שיח עם המקום הזה שלו, ולראות מה נכון לו. וחשוב שהוא יראה הצלחות קטנות במה שהוא עושה, ולהעצים את ההצלחות האלה ולהגיד מה השלב הבא. מדהים. אני רוצה לתת גם עוד איזשהו טיפ מהפן שלי, עולמות ה-NLP והטיפול בתנועה. אז יש מחקרים שמראים שבאמת פעילות גופנית היא כלי מרכזי לסייע במצבים של טראומה, פחדים, חרדות, יחד עם שילוב של דמיון מודרך. זאת אומרת, המצב שבו הטראומה היא נכנסת לאדם הוא מצב של תקיעות, כן? יש עכשיו אזעקה, או עכשיו יש, לא יודע, משהו נורא שקורה ואני כופה, כן? הרי לנפש יש 3 מצבים, fight, flight ו-freeze, כן? לברוח, להילחם, או שאני כופה במקום. אז הטראומה היא נכנסת במצב שאני כופה במקום, שאני תקוע. והטראומה משתחררת שאני במצב של תנועה. אז אני עושה לעצמי איזשהו דמיון מודרך, ההורה יכול לעשות את זה עם הילד או עם הנער המתבגר, שאנחנו עכשיו שמים לעצמנו מטרה, למשל איזשהו ספורט שאנחנו אוהבים, זה רכיבה על אופניים, או ריצה, או שחייה, או כדורסל, ואנחנו תופסים תודעה של מנצחים. אנחנו שמים לעצמנו מטרה ואנחנו מנצחים, אנחנו לא מתקרבנים, אנחנו רוצים, הרי הפריז זה מצב של קורבנות. במצב של קורבנות הטראומה נכנסת, במצב של תנועה, של או לחימה או בריחה, אז אנחנו יותר בשליטה, אנחנו בבחירה. אז לעשות איזשהו סרגל מאמצים אפילו של יעד שאנחנו רוצים, אם זה פעמיים בשבוע שאנחנו עושים פעילות ספורטיבית, עם יעדים ועם תודעה שמנצחים. וגם כל ניצחון קטן שסיימנו, אם זה יעד מסוים שהגדרנו בריצה, או משחק כדורסל שהגדרנו בו, או שחייה עם מרחק מסוים, אנחנו עוגנים את הניצחון הקטן הזה באיזושהי תנועת ניצחון. זה יכול להיות איזושהי תנועה שהילד בוחר או ההורה בוחר עם הילד ביחד, תנועה סודית של שניהם, שבכל פעם שהוא חווה איזשהו פחד הוא מפעיל את הטריגר, את העוגן הזה, והעוגן הזה מזכיר לו את הניצחון הקטן שלו או הגדול, בזה שהוא מנצח, שהוא בבחירה, שהוא בפעילות. הדבר הזה הוא ממש מבורך בנושא. ואני אשמח ככה, אהרון, ככה לקראת סיום, שיתפת אותי ככה לפני שהכנו את הפודקאסט, לפני ההקלטה, על מודל שנקרא מודל מעשה של דוקטור משה פרחי. ברשותך, אם אפשר כמה מילים על המודל הזה. אוקיי, המודל הזה הוא בעצם מודל לשעת חירום, וזה מודל בעצם שהוא נותן לאדם רגע להיכנס לשליטה. כלומר, כשילד חווה עכשיו איזשהו לחץ, איזשהו מקום שהוא נכנס קצת כאילו למין, יכול למוד של כאילו של התכנסות מאוד גדולה, עקב איזשהו מקרה. אוקיי, כלומר, תן סתם דוגמה, ילד נמצא בגן שעשועים, ופתאום יש אזעקה, והילד לא מוצא לאן ללכת, ואז הוא בורח, ואז הוא לא יודע מה קורה,
ואז הוא מגיע הביתה בבכי ובסטרס ובלחץ, איך אני מרגיע את הילד, איך אני כאילו נותן לו רגע את המקום הזה רגע, ונותן לו רגע לסגור את זה, כדי שזה לא יתפתח למקומות של חרדה או של טראומה, או כל המקום הזה. אז בעצם המודל הזה, הוא ראשי תיבות, נכון? כן, הוא ראשי תיבות, זה בעצם מם, נתחיל עם מם מעשה, זה בעצם המחויבות, אוקיי? זה המקום של המחויבות כלפי הילד עצמו, אוקיי? כלומר, אני פה לא עוזב אותך, אתה לא לבד, אתה בקשר עין איתו, אני במגע, הוא הגיע הביתה אחרי דבר כזה, אתה רואה אותו נושב, אתה תופס לו את היד, ואתה אומר, אתה פה, אני לא עוזב אותך, אתה בבית כרגע, אני מחויב אליך, כלומר, אני פה עכשיו איתך, אתה לא לבד. המגע הזה, הקשר עין, מראה לו שהוא במקום בטוח, אוקיי? זה המם, ואחר כך יש לנו את העין, שזה בעצם העידוד. העידוד בעצם הוא נעשה במקום העידוד הוא במקום, קצת ממה שאנחנו מכירים, הוא קצת מקום אחר. אני אסביר למה. כלומר, אני עכשיו לא מרגיע. אני לא מרגיע אותו. אני לא נותן לו כוס מים, או אני לא נותן לו עכשיו רגע, שולח אותו, לא הולך תנוח. אני לא מנתק את האדם מהסיטואציה. אוקיי, אני לא אומר לו, תלך רגע לחדר, תשב, תנוח, ואז זה יעבור לך. לא, אני לא שולח לנוח, אני רוצה לסיים את הסיטואציה הזאת. אז כן אני נותן לו הוראות פשוטות, כן אני נותן לו אתגר ושליטה, כן אני נותן לו לתמוך באחרים, כלומר אם יש איזושהי הזקה עכשיו, ואז אני אומר לו, בוא עכשיו אתה לוקח את אחיך ומכניס אותו לממד, אתה עכשיו הולך ועכשיו אתה כותב איזשהו משהו, עושה משהו עם הדבר הזה, אבל על מה שקרה, אוקיי, לתת הוראות פשוטות. אנחנו בעצם, מה שקורה זאת לילד אומרת, זה במצב הזה, עידוד לפעולה. כן, בדיוק, מה שקורה, אבל לפעולות שהן קשורות לסיטואציה, תן לי דוגמה. אוקיי? דוגמה, ילד חזר הביתה עכשיו, אחרי האזעקה הוא היה בגינה, חזר כולו רועד, יפה, מפוחד, אז היה יפה, גם עכשיו יירוטים מעל אמרתי הראש לו, אני שלו, פה, כן, ניקח את כל ה... מצוין, אז אני מחויב אליך, אתה פה בבית, במגע, לך עכשיו, תיקח את אחותך ותיכנס איתה לממ"ד, זאת אומרת, אנחנו נותנים אוקיי? לו גם אחריות מסוימת. גם נותנים אחריות, אבל גם הוראות פשוטות. אתה אומר לו, לך תביא בקבוק מים ותיכנס לתוך החדר, לתוך הממ"ד עכשיו, אוקיי? אתה מחזיר לו את השליטה. זה מה שאנחנו רוצים לעשות באותו רגע, כי באותו רגע מה שקרה לילד בחוץ, הוא איבד את השליטה. ולכן כדי להחזיר את השליטה, אנחנו נותנים לו הוראות פשוטות, שהוא יכול לעשות אותן, שקשורות לסיטואציה עצמה, אוקיי? והדבר השלישי זה בעצם להתמקד בשאלת שאלות, להרבות שאלות שמחויבות בהפעלה. כלומר, תספור עכשיו את הבקבוקים שהכנסת לתוך הזה. עכשיו תשחק עם אחותך בתוך הממ"ד, אוקיי? תשחק עם אחותך באיזשהו משחק קלפים שצריך לספור את זה ואת זה. תסדר רגע את הארגז של האוכל בתוך הממ"ד. כאילו כל הורה יחשוב שישאל שאלות, להרבות שאלות שזה מחייב אותו בהפעלה, אוקיי? שמעורר אותו בהפעלה של המוח שלו, של הקוגניציה, אוקיי? זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים להתמקד ברגש כרגע, במה שהוא חווה, אנחנו עוד נדבר על מה שהוא חווה, אבל לא עכשיו, אוקיי? אנחנו נשאל אותו שאלות, לקשר את האדם למצב שבו הוא נמצא, אוקיי, לכאן ועכשיו, אתה עכשיו נמצא בממ"ד, ועכשיו תגיד לי תספור לי שכל האחים והאחיות שלך נמצאות פה כרגע, אוקיי? ואם לא, למי צריך, אם אחיך נמצא בזה וזה, אז תמצא לי את המספר של החבר הזה והזה, ופה תתקשר אליו.
כאילו לשאול אותו שאלות, להגיד לו איפה אתה חושב שאחיך נמצא, איפה אתה חושב שזה יכול להיות, כאילו לשאול שאלות, כל הורה כמובן צריך באותה סיטואציה להבין מה הוא שואל ואיך הוא מפעיל עם השאלות האלה, הוא מפעיל לו את הקוגניציה ופחות את הרגש, ולא מה אתה מרגיש עכשיו ומה חווית ומה אתה, את זה נתמקד אחר כך, אוקיי. אוקיי? מה זה ההיי במשחק? ההיי זה בעצם, ההיי זה הדבר האחרון, ההיי זה בעצם הבניית האירוע. זה כאילו כדי לעשות closure לאירוע. יצאנו מהממ"ד והכל בסדר, והוא הלך להתקלח, והאירוע צריך להסתיים. אתה במקום בטוח עכשיו, הוא הלך להתקלח, אכל ארוחת ערב, עכשיו אנחנו רגע, מה היה? כאילו בוא זה נסגור, הבנת רצף האירועים. בדיוק, בוא נעשה, מה היה בעבר? מה קרה? כן, אוקיי? לחזור איתו לעבר? כן, אבל רק בעובדות יבשות. לא עכשיו להתחיל את כל מה עדיין לא. לחזור. אתה זוכר, היה לך אזעקה, אתה היית בגינה, נבהלת, רצת לאיזשהו גינה וראית שהבית שם סגור, אז החלטת עכשיו שאתה רץ לתוך הבית, ועדיין המשיכה האזעקה. אוקיי? הגעת הביתה, היית קצת לחוץ, נכון, בבית, לקחת את אחותך, כמו שאמרתי לך, ונכנסת לממ"ד. בממ"ד עשית ככה וככה, אוקיי? עובדות יבשות. אחרי שראינו מה היה, וכל העובדות היבשות, אני סוגר ואני אומר, מה בעתיד? מה היית לומד מזה עכשיו? בפעם הבאה, אולי לשחק קצת יותר קרוב לבית, אולי ישר לרוץ הביתה ולא לרוץ לחבר, אוקיי? ואז אנחנו נוצר סיפור שיש לו התחלה, יש לו אמצע ויש לו סוף. ואז עשיתי closure, ואז הוא אומר, הנה, סגרתי את זה. בקוגניציה, כל המטרה, כל המטרה של זה, כל המטרה זה לקעקע אותו. אוקיי, כל המטרה של המודל הזה זה לקרקע אותו, להחזיר את הקשב לילד. זה המטרה המרכזית בתחום הזה. עכשיו, מה קורה עם הרגש? לא חייב הרגע להגיע אליו. אפשר גם יום למחרת או יומיים, ואז אולי קצת לדבר על הרגש, ואתם תראו שהילד פחות ידבר על זה. אולי שווה אוקיי? לעשות עוד פרק נוסף על הרגש עצמו. איך כן, אנחנו... אבל תראה, אבל בתקופה הזאת, טיפול רגשי ולא קוגניטיבי נגיד. כן, בתקופה הזאת, כדי לצאת, כמו שאמרנו, מהמקום הרגשי הוא שואב, אבל עכשיו, גם במקום הזה אפשר כאילו להתחיל אולי ילד שמרגישים שהוא צריך טיפול, ילד שהוא מרגיש שצריך לאבד את הרגשות שלו, שהוא חווה הרבה דברים ומאבד את הרגשות, אז זה כן חשוב, או נער מתבגר, כן חשוב לשלוח אותו אולי עכשיו לאיזשהו טיפול, ואם אתם מרגישים שהוא לא חוזר למוטב, אז כן חשוב רגע לחשוב על לחזור לטיפול, או אתם ההורים לא יודעים איך להתמודד עם הדברים האלה, אז כן חשוב, אתם רואים שכבר השגרה שלכם נורא, היא לא חזרה לשגרה, הבית כבר לא טיפה יותר רגוע ועל מנוחות, כן אתם אולי כמה מפגשים, לא צריך עכשיו סשן ארוך, כמה מפגשים, לקבל רגע, לראות רגע את הפחדים שלכם, לראות מאיפה זה מונע, לראות מה קורה בבית, לקבל קצת כלים ולהמשיך. זה נורא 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 חשוב בזמן הזה, לא להגיד, לא, אני לא צריך, לא עכשיו להיכנס לטיפול ארוך טווח, לא, אפשר גם 3-4 מפגשים, לקבל את הכלים ולהמשיך לצעוד הלאה. אז כאן לא אדבר עוד הרבה, יש לי להגיד על התפיסות הורות ועל זה, אבל זה בפרק אחר כרגע. אהרון היקר, ממש ממש תודה לך על הפרק הזה. אני כמובן מזמין את הצופים, את המאזינים, מי שבאמת צריך איזשהו המשך, לקבל כלים, להתמודד, אז אנחנו נשים את הפרטים שלך תודה ככה רבה. בקישור, גם לוואטסאפ העסקי, לדף שלך. וגם נזמין את המאזינים, את הצופים, לעקוב אחרינו בפודקאסט, של הפודקאסט ביוטיוב, ספוטיפיי, פייסבוק וכל המדיות השונות. שנדע ימים שקטים, טובים אמן, אמן, ובטוחים, אמן. בעזרת השם.